התורה הקדושה מלמדת אותנו שאחד הדברים שיש בעולם שלנו קוראים לזה חן. ונוח מצא חן בעיני אדוני. ואנחנו אומרים גם כן את אותו פסוק, את אותו עניין שאנחנו אומרים בהבדלה, ונמצא חן בשכל טוב בעיני אלוהים ואדם. חן. מציאת חן זה משהו שהוא לא תלוי ביופי, זה לא תלוי בצורה, בגובה. מציאת חן זה משהו שאי אפשר להסביר אותו. בן אדם הזה מצא חן בעיניי. מה זה מצא חן בעיניך? אתה יודע, יש איזה משהו שקסם לי באדם הזה, שגרם לו להיכנס לי לתוך הלב. לא יודע, הוא נכנס לי, אתה מרגיש שהוא נכנס לך לתוך הלב, הוא הצליח להרשים אותך. לזה קוראים מציאת חן. כמה אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שאנחנו נזכה למצוא חן, אבל בעיני מי? קודם כל נמצא חן בשכל טוב בעיני אלוהים, ואחרי זה באדם. זאת אומרת, אדם צריך להיות מוצא חן בעיני אלוקים. על ידי זה שהאדם אכן מפתח לעצמו מידות טובות, מתרחק ממידות רעות, דרך ארץ, קדמה לתורה, יראת שמיים, עבודת השם. הוא נראה טוב, הוא לא מחלל שם שמיים חלילה. הוא גורם, איך קוראים לזה היום? לא יודע, הרגשתי לידו אנרגיות חיוביות, אנרגיות חיוביות. היום כולם עם אנרגיות, לא יודע מה זה, מאיפה זה בא, אבל בסדר, שיהיה אנרגיות, יאללה. יוצא לו מהגוף ככה, עדים, גלי אנרגיה, אוקיי. גלגול של מיקרוגל, בסדר. אבל תקרא לזה שאתה רוצה, במילים הפשוטות קוראים לזה חן. תקרא לזה אנרגיות, זה חן. תדעו לכם רבותיי, שכמה שהאדם באמת מגביר את הקרבה שלו לקדוש ברוך הוא ואת האמונה שלו בבורא, הוא זוכה למציאת חן. כמה שהאדם יותר דבוק בתורה, שעליה נאמר, הילד אהבים ויעלת חן, התורה מעלה חן על עומדיה. ככה אומרים חז"ל. זאת אומרת ש... תראו, אתה יכול ללכת, בן אדם יכול ללכת שני אנשים לעבודה. להתקבל למקום עבודה. ואלה, אחד נראה מטוקטק, נראה מיליון דולר, והשני נראה, בסדר, מעזב כזה, אתה יודע. ואלה, בבית, קיבל דווקא את השני. לא יודע, הוא מצא חן בעיניי. מה אתה? לא יודע. איך להסביר לך, אבל... לא יודע, הוא לא נכנס לי. לא נכנס לי, לא יודע. אני רואה אותו, לא מתחבר. מציאת חן, רבותיי, זה דבר גדול מאוד. והתורה מעלה חן על לומדיה. אדם שלומד תורה, תורה הפנים שלו מיד מתעדנות. אתם יכולים לראות בעלי תשובה. תראה תמונות שלו מהעבר, אתה תקרא עליו את הפסוק, ונגע לא יקרב ואהליך. השם יצילנו, נראה כמו מלאך חבלה. תראה אותו מתחזק, משתנה, בוא'נה, איזה... לא יודע, משהו בפנים שלו השתנה, כאילו עשו לו החלפת גיר, החלפת מנוע, לא יודע אם החליפו לו שם, אבל זה לא אותו אחד, זה משהו אחר לגמרי. כשאדם לומד תורה, כשאדם מקיים מצוות, כשאדם משתעבד לקדוש ברוך הוא, השיעבוד הזה שאדם משעבד את היצר הרע שלו ואת התכונות הרעות שלו לתוך מערכת של ערכים תקינים, זה משפץ את האדם, רבותיי, משייף אותו ומוציא אותו כיהלום מלוטש. ופתאום אתה רואה בן אדם, בנה, זה לא יכול להיות שזה הוא. והרמב״ם אומר באמת בהלכות תשובה, שאחד הדברים שמשנים גזר דינו של אדם, זה שינוי מעשה, צעקה, שזה התפילה, שינוי השם. מה זה שינוי השם? בעל תשובה, שינוי השם. מה זה שינוי השם? אומר הרמב״ם, שינוי השם כלומר, תשמעו טוב, כלומר, שינוי השם, אני לא אותו אחד שהכרת פעם. זאת אומרת, רבותיי, אם אתה ניגש היום לאחד שקוראים לו משה, אבי, דודו, לא יודע איך, ואתה אומר לו, הרב דוד, היום הוא הרב דוד, הרב דוד, אתה יודע מה, אני זוכר, פעם אתה עם האופנועים בשבת, עם החבר'ה, עם הבירות, עם החרקות, בשכונה בשבת, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני לא, זה לא אני. עזרת בשבק בכה זכת, מה זה לא? נשמה, זה לא אני.
מה לא אתה? אתה משוגע? מה קרה? רבותיי, זה לא אני. גר שנתגייר כקטן שנולד דמה. אתם יודעים מה פירוש? גר שנתגייר זה מישהו כמו מישהו חדש נולד. הוא היה לפני זה מחמוד, והיום קוראים לו אברהם. בדרך כלל גרים קוראים להם אברהם. זה אברהם. מי זה מחמוד? לא יודע. מחמוד בית. אני אברהים, אני. אני לא. אני מחמוד, אני. אברהים. אבל אתה מחמוד. איזה מחמוד. לא היה ולא נברא. כקטן שנולד דמה, נכנס למים, עלה מהטבילה, זה מישהו אחר. זה לא אותו בן אדם. זה מישהו אחר. אתם יודעים, מרן הרב עובדיה הביא הלכה פלא. הרי גוי הוא תמה. ברגע שהוא תובל, הוא נתהר. הוא נהיה יהודי, הוא יצא משות הסתרה אחרה, ונכנס לסות, לחישות הקדושה. יש לנו הלכה שמי שקונה כלים, כל אחד שיושב פה, אם לא יודע את זה עדיין, שיעשה את זה בבית, קונה כלים חדשים ששייכים לגוי, בבעלות גוי, צריך להטביל את הכלים האלה, ויש על זה ברכה, אשר כדי שלנו מצוותם מצוונו על טבילת כלים. זה מחלוקת עם טבילת כלים דאורייתא או דרבנן. כלי זכוכית ודאי דרבנן, זה לא נפקמין, צריך תמיד לטבול. פלסטיק לא צריך לטבול, עץ לא צריך לטבול, חרס, אם זה חרס לגמרי, לא צריך לטבול. כלים שיש לנו היום, שזה חרס מצופה, באמייל, כמו הכוסות האלה, הספלים של הקפה, צריך טבילה. אבל צריך לטבול כלים, שזה חדש, שזה, אם זה תוצרת ישראל וזה באמת בעלות ישראל, לא צריך לטבול. דן הרב עובדיה, זכותו יגן עלינו בכל ישראל, מה יהיה הדין גר התגייר? הוא אתמול היה, קראו לו כריסטופר. כריסטופר, אוקיי. והיום, הלך וטבל. ירד וטבל עלה ונסתפג. יהודי, השתבח שמו לעד, מזל טוב, מזל טוב. יהודי, עשו לו ברית מילה, עשו לו טבילה כמו שצריך. הוא ברך, אשר גישם צוותיו צוונו על טבילה, אחרי שטבל. כי לפני זה הוא לא יכול לטבול אשר גישם צוותיו צוונו, מי ציווה אותך? אתה כריסטופר, מה לך בין את מצוות? אחרי זה. דן מרן הרב עובדיה, מה יהיה הדין? עכשיו הוא שהיה כריסטופר אתמול, היום הוא אברהם, אתמול הוא היה כריסטופר, אבל יש לו בית עם 5,000 כלים, סירים, מחבטות, מזלגות, כפיות, קומקומים, לא יודע מה, מה שאתה רוצה, כל הכלים שבבית. האם הוא צריך עכשיו לטבול את כל הכלים שלו? או לא? אתמול הוא היה גוי, הכלים שלו זה כלים של גוי. טוב, לעשות להם הגעלה זה ודאי שהוא צריך. יש הרבה אנשים מתבלבלים עם הגעלה. לא, הרב, זה בסדר, זה לא טבול, אני עשיתי לזה הגעלה. מה קשור הגעלה לטבילה? זה שני דברים שונים לחלוטין, שאנשים יבינו. הגעלה זה הפלטה. יש לי כלי, הוא בלע איסור. לצורך הדוגמה, אדם בישל בשר, ובטעות בישל, בישל בכלי הזה גם חלב, צריך לעשות לזה הגעלה. מה זה הגעלה? להכניס כל העשרים בתוך מים רותחים ובעבעים, להוציא אותו כדי שזה יפלוט את האיסור שזה בלע. זה מה שהתורה אומרת, כל אשר יבוא באש תעבירו באש, כל אשר יבוא במים תעבירו במים וכו'. אוקיי. אז זה הגעלה. אז הוא עושה הגעלה, אבל מה עם טבילה במקווה? צריך לעשות טבילה במקווה לקהלים שלו, הוא אתמול היה כריסטופר, היום הוא אברהם. צריך או לא? תשמעו תשובה מפליאה. אומר הרב, לא צריך לטבול את הכלים. למה? אבל זה כלים של גוי, אתמול היה גוי. אומר הרב, ברגע שהוא טבל, כל ממונו איתו ביחד נטהר. שמעתם מה שזה? הכל זה פקאג' דיל, עסקת חבילה. נכנסת, יצאת, גם הכלים טבלו איתך. פילי פלאות. רבותיי, גר שנתגייר כקטן שנולד, פעל תשובה שחזר בתשובה זה כמו תינוק שנולד. הוא עכשיו מתחיל דרך. הוא עכשיו מתחיל דרך. אדם שטובל במקווה, כתוב בספרי חסידות, שהוא טובל במקווה, זה כאילו תינוק נולד. למה? הוא אומר, איפה התינוק נמצא בבטן של אמא שלו? בתוך מים, נכון? בתוך מי שפיר? הכנסת למקווה, טבלת, כאילו יצאת עכשיו מהמי שפיר, ועכשיו, בוקר טוב עולם, אני יוצא מהביצה עכשיו, ואני מתחיל יום חדש. עולם חדש. מה שהיה מת, אליפת מת. מת, עכשיו אני מתחיל מחדש. יהודי הכוח שלו זה התחלה חדשה. זו מציאת חן. הוא כל הזמן מתחיל מחדש, הוא לא נח. תראו את האותיות נח, תהפכו אותם מנח, נהיה חן. אדם מפסיק לנוח, הוא מקבל חן. רבותיי, עם ישראל במצרים הגיעו למצב של ממתת שערי תומה.
עם ישראל במצרים הגיעו למצב של עלינו עובדי עבודה זרה ועלינו עובדי עבודה זרה. אין הבדל בין יהודי לגוי חלילה בר מינן. ההבדל הוא תהומי, אבל בחיצוניות. ויראו אותנו המצרים ויענונו, קלקלו אותנו, ויראו, עשו אותנו רעים. איי, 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 רבותיי, במצרים היו 10 מכות, וכל מכה זה כמו מחבט של שטיח, השטיח מלא אבק, פאק, נותנים מכה יוצא אבק. 10 מכות. איי, הגיע, רבותיי, פרשת שבוע שלנו, 7 מכות היו פרשה קודמת בוירא, 3 בבו, בו בגימטריה כמה זה 3? 3 מכות בפרשת בו. הרבה חושך, מכת בכורות. הפרשה מתחילה בפרשת מכת הרבה. הנה יביא מחר הרבה בגבוליך, בכיסה יתן הארץ, ולוכל לראות את הארץ, וחד את פלטה, נכשר את המחרים מלאברד, אחד את כל העץ ושמח להם מצדה, ומלאו בתיך, ובתי כל עבדיך, ובתי כל מצרים, אשר ראו אבותיך, ואבות אבותיך, מיום יותם על האדמה, ומה זה? ואיפן ועצה מפרעה. כל הרבה שם, רבותיי, זה פנטום. אני זוכר את הרבה, אם אתם זוכרים לפני איזה, לא יודע כמה שנים זה היה, אולי 10 שנים, הגיע הרבה רציני מאוד לארץ, והוא ענקיים, אז התפזרו בארץ בכל מיני מקומות, ליד הבית שלי גם ירדו כמה, לא ראיתי בחיים שלי כזה דבר. רבותיי, זה כזה טיל, ככה. אני שאלתי פעם תימני אחד, אתם יודעים, תימנים, הרי מהתורה מותר לאכול הרבה. מהתורה הרבה מותר לאכול אותו, יש לו סימנים, הגמרא במסכת חולין מביאה, כל שיש לו קרצולים ממעל לרגליו, כל הסימנים שהגמרא משנה מביאה, לא משנה. אנחנו היום אין לנו מסורת, אני לא אכנס עכשיו לכל הדינים האלה, מה זה מסורת, מה זה צייד, טוב, אוקיי, יש דבר, רק שיש לו מסורת, נמסר מדור לדור, אפילו שיהיו קשר, אם אין לנו מסורת רציפה, לא אוכלים. אנחנו אין לנו מסורת על חגבים, אפילו שאני יודע את הסימנים שלו, אני לא אוכל. תימנים, היה להם מסורת, בתימן היו אוכלים חגבים, שאלתי פעם תימני אחד, תגיד לי, מה אתם אוכלים? אתם אכלתם חגבים? ולא בטח. אמרתי לו, מה יש לאכול בזה? אמרתי, מה אתם מביא את החגבים של פה ככה? זה חגב. איזה נו חגב זה כזה, מטוש. מה אתה רציני? הוא צוחק עליי, אמר לי, זה חגב זה. הוא אומר לי, זה זבוב. אנחנו לא אוכלים את זה. כזה קטן ככה, אתם תימנים, קרים כל הזמן עם האצבעות. זה חגב. זה חגב, אדו, החגב, זה חגב. טילים. רבותיי, זה החגבים של התימנים. החגבים של המצרים? אתם, המצרי היה אומר לך, זה חגב. זה חגב. אגב, בגודל שלך, נותן לך ביש, לוקח את האף. מה אתם יודעים? מה שזה? זה מטורף. מכת הרבה הגיעה למצרים ופרקה את הכל. רבותיי, אני ראיתי פעם סרט. הראו לי סרט, לפני שהרבה מגיע, תראו, הכל ירוק מלא. רבותיי, 10 דקות. לאחר מכן, זה נראה כאילו ירד שם טיל של ירושימה ונגסקי. אתה מסתכל, אתה אומר, זה שממה. אין זכר לירוק, הכל חום, כאילו לפני 400 שנה זה לא תזרע ולא תצמיח. מכת הרבה באה למצרים כדי ללמד אותם שיש בעל הבית לעולם. יש בעל הבית לעולם, יש לו חיל האוויר, יש לו חיל רגלים. שלח להם בהתחלה חיל רגלים את כל מכת ערוב. לא רוצים? יש חיל האוויר. אתם לא רוצים חיל האוויר? אפשר לטפל גם במאורות, לעשות לכם חושך. רבותיי, מכת חושך הגיעה. הרבה גם עשה חושך. וכיסה את עין הארץ ולא יוכל לראות את הארץ. תראו לכם מהכמות של החגבים, כיסו את השמש, ופתאום לא רואים. הכל נהיה חושך, כמו לילה. אתה לא רואה כלום. והכמויות של הרבה, הם כיסו את השמש. תבינו על מה אני מדבר איתכם. לא רואים כלום. חושך. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות למצרים, אתם חיים במחשך מעשיכם. אתם חשוכים ואפלים. רבותיי, שאנשים אומרים דתיים, הם חשוכים. מי שלא הולך בדרכי הבורא, הוא האדם הכי חשוך עלי אדמות, שתדעו את זה. שימו לב, בדרך כלל שמאלנים זה אנשים שלא שומעים דעות של אף אחד, הם רובעים בתוך המסגרת שלהם, הוא יכול רק להוציא החוצה, תנסה להגיד לו מילה, תקבל בוקס. הוא לא שומע אותך. כלום, אסור לך לדבר, רבותיי, אצלהם זה מטורף, זה ממש דיקטטורי. רק אני אגיד מה יהיה במדינה. רגע, שתוק, ביתי, שתוק. הם ייתנו זכויות לזבובים ולג'וקים ולאיגואנות, למי שאתה רוצה. הם ישמעו ערבים, הוא לא ישמע יהודי את אח שלו. אדם ששרוי בחושך כמו פרעו שרואה רק את עצמו, זה פרעו, אני אורי ואני עשיתיני, לי, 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 הכל לי. אגואיסטיות, אנוכיות. רבותיי, לא מעניין אותי, העם שלך מתים, העם שלך נהרגים. לא מעניין, שימותו כולם. לא מעניין, רבותיי, וזו הדרך של כל האנשים החשוכים בהיסטוריה. לא היה אכפת להם מטובת העם, לא מטובת הסובב, כלום. אני ואפסי עוד.
אם אנחנו כבר מדברים, ומדברים בגדולי דור, שבאמת העירו את השמיים ואת הארץ, העירו לארץ ולדרים עליה. היום היה פטירתו של בבא סאלי, עליו ושלום, רבנו ישראל בן עיש, זכותי הגן על כל ישראל. אותו אדם שהעניק חמה בקומתו, משפחה שהעניקה חמה בקומתה, עד עצם נרגעים הללו. אנשים שהיו בוכים יום ולילה על גאולת ישראל, על גלות השכינה. צערו של יהודי היה צערם, אם זה מרן הרב עובדיה, כמה היה בוכה על צער של כל יהודי, אפילו שלא הכיר אותו מעולם. אם זה היה הרב מרדכי אליהו עליו השלום, איפה שלא תצימו את הראש לכם, גדולי העולם רבותיי, צער הציבור הוא צער פרטי שלהם, פרטי שלהם, הם סובלים את הצער של הציבור. בבא סאלי עליו השלום, הרי אפשר לתאר ולשער את הגודל של, של העוצמה, של הקדושה והטהרה ועבודת השם של האיש הזה. הוא בכלל לא התייחס לעולם הזה כאל משהו שהוא, שצריך להתייחס אליו. כל כולו היה קדושה וטהרה. כל כולו היה עבודת השם. היה להעלות חיוך על פניו של עוד יהודי, להציל עוד יהודי מצער, ממחלה, עוד יולדת שמסתבכת. דווקא עכשיו, דווקא לפני רגע, שמעתי איזה סיפור שהבן שלי רב שמואל נראה לי, הנכד של בבא סאלי מספר, שפעם בבא סאלי, שמואל מדהים, מבין, בבא סאלי היה יושב בבית, ובא איזה יהודי דופק בדלת, אומר הנכד, פתחנו את הדלת, ואני רואה מולי איזה אדם, פנים שלו אדורות, רואים שהוא איש ירא שמיים, זה זקן ארוך. כן, אדוני, אני חייב את הרב, אמר לו, מבחילה, אין קבלת קהל. אמר לו, מה אין קבלת קהל? אני באתי מאמריקה, אני חייב את הרב. בבא סאלי שמע, אומר לו, הגיע יהודי ירא שמיים, תכניס אותו, סעודת ראש חודש. זה היה ראש חודש. בבא סאלי עשה סעודת ראש חודש, אמר, בוא שב לידי. ישב שם, מי שיודע, מי שמגיע לבבא סאלי, מלא לך את הכוס, כוס לשעות כזאת, כולה ערה, כד למעלה. שתה. אתה לא רגיל אפילו לשתות כפית, הוא אומר לך, שתה את כל זה. עכשיו, בבא סאלי אומר לך לשתות, אתה שותה. שתה כל הכוס. דוד שלי, עליו השלום, נפטר לפני 3 חודשים, שהשיעור לאלו נשמתו, יעקב בן יוכבד. הוא היה פעם אצלו, רבותיי, הוא נסע אליו בלילה, הוא לא ישן כל הלילה, הגיע אצלו, כוס ערק, כוס ערק, כוס, אומר לו, הרב, אני נוהג. אומר לו, תנהג, הכל בסדר, שתה. שעוד אומר לי, חזרתי הביתה יותר ערני בחיים שלי, לא הייתי כזה ערני. כלום, כאילו שותה מים, לא יאומן כי סופר. שתה, שתה, שתה. ההוא ראש ישיבה אומר, בואי נה, מה זה, פורים? מה יהיה איתי? אני, שלא יעוף לי הגולגולת, הוא לא רגיל לזה. אבל הוא לא מרגיש כלום. פתאום רבותיי, הבן אדם מתחיל לבכות. בוכי, דמעות. אמר לו, בבא סאלי, מה קרה לך? אמר לו, הרב, אתה יודע למה באתי? אמר לו, מה? אמר לו, שהבת שלו, ברוך השם התחתנה, והיא בהיריון. ועכשיו הסתבכו העניינים, והרופאים לא יודעים מה לעשות. אמרו, או יצילו אותה, או יצילו את הילד, או שלא יצליחו להציל את שניהם. קיצור, מצב קטסטרופלי. בבא סאלי שומע, מוריד את הראש, מתקשר לעולם הבא. 10 דקות, הראש שלו למטה. מרים את הראש, דופק על השולחן. מזל טוב, נולד לך תאומים, האמא ושני הילדים בריאים. או, לא להאמין, לא להאמין. הוא שמע על בבא סאלי, אבל לא יודע עד כדי כך. מה תאומים? בכלל לא אמרו לה שיש להם תאומים, אמרו ילד אחד, אמרו סיבוכים, איך כבר ילדה ותאומים, וזה חודש שמיני בכלל. מזל טוב, עכשיו נולד לך תאומים, מזל טוב. ההוא יושב, כן, הרב, באמת, הוא לא כן. אחרי 5 דקות הוא בא לבבא סאלי, הרב, אני יכול ללכת להתפלל מנחה? נך. איך שהוא יוצא, בבא סאלי אומר לנכד שלו, הוא לא הלך להתפלל מנחה. הוא לא מאמין לי, הוא הלך להתקשר מהדואר הביתה, לראות אם באמת זה נכון מה שאמרתי. ההוא הולך, חוזר, הרב, נולד לי תאומים, נכדים, 2, וזה. אומר לו, הרב, טוב, לך תתפלל מנחה עוד מעט שקיעה. הוא הולך, לאן אתה הולך? הוא הולך לבדוק? בבא סאלי לא בודקים. הוא אמר, זה נגמר. שתבינו, רבותיי, זה דברים שקרו לא לפני 5,000 שנה, מספר לך סיפור. זה פה, כאן, עכשיו, איתנו. אני הייתי בהלוויה של בבא סאלי. זה פה איתנו. זה דברים, רבותיי, שהיו קוראים אצלו בבית ככה, דבר יום ביומו. דבר יום ביומו. זה אנשים שכאבם של ציבור, שכאבו של יחיד, היה כאב הפרטי שלהם. פרטי שלהם.
מי זה היה? כמדומני זה היה אדמו"ר מלילוב? כמדומני שזה הוא היה. מתי תקשיבו טוב, אדמו"ר מלילוב. יום אחד אדמו"ר מלילוב היה קודש קודשים, הצדיק יסוד העולם. היה הלך למירון שבת. המשמש של הבבא סאלי אומר לו, רבי, הרב, אדמו"ר מלילוב יש שבת במירון. הרב רוצה, תבוא למירון? הוא לא בטח, הוא יש שם, אני רוצה להיות איתו. רבותיי, הגיע למירון בבא סאלי, התפללו, נכנס איתו לחדר ביחד עם האדמו"ר מלילוב, היו שם ביחד כשעה. מישהו אומר, הם ישבו אחד ליד השני, השמש אומר, הם ישבו אחד ליד השני, מה שלומך, איך אתה מרגיש? סגרו עיניים ודיברו בטלפתיה, ככה שעה. אחרי זה אמרו אחד לשני, מזל טוב, בשעה טובה התבטלה הגזירה. מה היה, מה קרה, מה הם עשו שם, מה נהיה, מה? הוא שואל אחרי זה, אומר, יעזתי ושאלתי את בבא סאלי, מה קרה? אומר לו, תדע לך שהיה גזירה שרצו לעשות פה צרות, הפרסים, העיראקים, לא זוכר מה זה היה, ואנחנו ביחד שנינו עשינו ששתיהם יריבו ביניהם. ורבותיי, אחרי זה התחילה מלחמה באותה תקופה, בין עיראק לפרס. אני והוא ישבנו ומתקנו את הדינים, ולא יהיה מלחמה פה, אל תדאגו, הם ילכו מכות ביניהם. רבותיי, אתם שומעים? אבי, אבי, רכב ישראל ופרשיו, אומרים חז"ל. מה זה אלישע הנביא אומר על אליהו הנביא, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו? מה אומר התרגום יונתן מלוזל? אבי אבי דתבלה לישראל מרכב ופרשים. תדעו לכם רבותיי, הצדיקים הם יותר טובים מרכב, מפרשים, מטילים, מהכל. הם יושבים, סוגרים את העיניים וזהו, סגרו את עיראק ואת פרס, שימותו שתיהם. לא קבינט, לא מטבחון, אין בורקסים, אין חצילים, אין בדינג'אן, אין כלום. יושבים, סוגרים את העיניים, מזל טוב. מה מזל טוב? היית מבין לשבת ראש הממשלה, לא מבין כלום. מתי ראש הממשלה מבין במדיניות? אתם יודעים מבין במדיניות? גדולי ישראל. אני שמעתי את הרב גרוסמן. הרב גרוסמן, השם ישמור אותו מגדל העמק, לפני שבועיים. הוא דיבר, הוא סיפר כמדומני, האדמור מגורה קודם, האדמור מזברג, בבלזה קודם, אני לא זוכר. אחד מגדולי האדמורים. הוא אומר, הייתי הולך אל אצלו הרבה. הוא אומר, אני נוהג לטבול כל יום במקווה. שבת אחת, הוא אומר שהוא לא הרגיש טוב, והוא לא יכל לטבול במקווה בשבת. אז הוא הלך למקווה, המקווה היה קרח. הוא אומר, לא יכלתי לטבול, אז לא טבלתי. הגעתי לאדמור, והאדמור אומר לי, בשולחן, תגיד לי, הרב גרוסמן, אין מקווה אצלכם במגדל העמק? אז הוא לא הבין מה הרב אומר לו. אבל בטח, יש מקווה, הרב, יש כמה מקוות, ברוך השם. אז הוא אומר לו, אני אספר לכם סיפור. עכשיו, אף אחד לא הבין את הסיפור חוץ ממנו. הסבא שלי, פעם אחת היה שבת קודש והוא לא הרגיש טוב. הוא הלך למקווה, והמקווה היה קרקרח, ובכל זאת הוא טבל ולא ויתר על טבילה. הרב גרוסמן אומר, הרגשתי שזה לי ביתה. אז מה אם קר? תתבוא. הוא היה רואה הכל. הוא אומר, שבת אחד הייתי אצלו, תקשיבו טוב. שבת אחד הייתי אצלו, והוא אמר ככה, שימו לב רבותיי, באמצע סעודה, יושבים איתו, פתאום הוא סוגר את העיניים, הפרצוף שלו נהיה אדום והוא דופק על השולחן. מה הוא חושב לו? שהוא מנהל את העולם? מי הוא בכלל? צדיקים מנהלים את העולם. ככה הוא עשה. הם הסתכלו על השעון מה שעה, הם שמו לב מה שעה. למחרת הם שמעו שבאותו יום, נרצח בארצות הברית, איך קראו לו? קנדי. ג'ון קנדי נרצח. אותו שנייה שהרבי אמר את זה. מה הוא חושב, שהוא מנהל את העולם? באותו שנייה, זה היה השעה שהוא נרצח. מי הוא בכלל? הוא אומר שביום שעלתה החללית של הרוסים, עלו חללית בפעם הראשונה, הם עלו לירח, חללית. אז הוא אמר ככה. עכשיו, הוא לא ידע כלום, הוא לא שומע חדשות, לא כלום. בשבת הוא עושה ככה. לירח הם רוצים להגיע. לאדמה הם יגיעו, הם יישרפו. תשמעו טוב. הם לא יגיעו לירח, לאדמה הם יגיעו ויישרפו. האמריקאים? הוא ממשיך. הם יגיעו לירח כי הם מאמינים בקדוש ברוך הוא. הם כותבים על הדולר שלהם את השם של השם, והם אומרים שאנחנו בוטחים בשם, הם יגיעו. רבותיי הרוסים עלו לירח, יגיעו לאדמה, ישרפו. לארצות הברית הצליחו להגיע. תראו איך הם רואים, זה... בוא'נה, אנשים האלה לא פה.
יש לו לוויינים, הוא רואה הכל. אז מי זה כל הליצנים האלה שרוצים להניג טעם? תגידו לי אתם. מי זה כל אלה שמבלבלים את המוח? הצדיקים מנהלים את העולם. הצדיקים מנהלים את העולם כפשוטו. בבא סאלי יושב ומכריע מה יקרה. האדמור הצדיק הזה מכריע מה יקרה. הרב הצדיק הזה שם מכריע מה יקרה. מרן הרב עובדיה עליו השלום, סיפרתי לכם את זה הרבה פעמים, מישהו זוכר, שמעתם? מי שזוכר. הבוגרים זוכרים את מבצע יונתן, יש כאלה ראו את הסרט הזה, מבצע אנטבה. יונתן זה אח של יוני נתניהו, יוני נתניהו זה אח של בנימין נתניהו. המפקד של המבצע שהוא במסכן, עליו השלום, שם יקום דמו. הגיעו לאוגנדה, לידי ימין דאדה, אימה חאסמו, זה כמו קוף היה נראה. אתם יודעים איזה בן אדם היה? זה סוס, זה היה מפלצת אדם. הבן אדם היה למעלה משתי מטר, מפלצת אדם. אז ראש הממשלה יצחק רבין, הם רצו לצאת למבצע, רבותיי, לאן צריכים לצלצל בשביל לצאת למבצע? ראש אמן, ראש החשבירוש, לא יודע מה, צלצל. אתם יודעים לאן הוא צלצל בלילה? בנימין, הרב עובדיה יושב בבית לומד, מצלצל אליו מי יצחק רבין. כבוד הרב, תקשיבו טוב רבותיי, גם הם בסדר ליבם יודעים את האמת. יש מבצע קשה מאוד, מפחיד, קרה כך וכך. הרב אמר, מה אתה אומר? מה הרב אומר, לצאת למבצע או לא? תקשיבו טוב, היה שעה 8 בערב. אומר לו הרב, עוד לא. תן לי לעשות משהו, אני אגיד לך מתי לצאת. 12 בלילה הרב צלצל, אומר לו, עכשיו תצאו. הם יצאו למבצע, הרב אומר לו, תצליחו, אבל צריך להתפלל על עוד איזה פרט אחד אחרון. פרט האחרון זה היה יוני. הוא לא חזר. גדולי עולם, הם יושבים בבית, לומדים תורה, מלא ספרים, והם נעלים מה יקרה במטוס, מה יקרה, אנשים יחזרו, לא יחזרו, זה יהיה, מה לא יהיה, כן יהיה. ונוח מצא חן בעיני השם, ראותי זה אנשים שמוצאים חן בעיני הבורא. מילה שלהם בתגזר, עומר ויקום לך, ועל כל דרכך נוגח אור. וואה, איזה כוח. ואנשים מתלהבים משחקן כדורגל, סוס, רץ, בועט, שלחי הרגל לשור והחמור. מה אתה? תלהבים לי כל מיני שחקנים, כל מיני זמרים. קוראים תברידים, משתגעים. מה אתה משתגע? תסתכל, תסתכל, תסתכל. והיו עיניך רואות את מוריך, תסתכל על גדולי עולם. תסתכל על אנשים אמיתיים שהם באמת מחוברים לשורש שלהם, הטבור שלהם מחובר למעלה לאבא. הם לא מתנדקים מהמציאות האמיתית שלמענה הם נשלחו, הם כל הזמן הם קשורים בתדר אחד, אבא אני פה, אני בשליחות שלך. אתה יודע איך שולחים מישהו לשליחות? הוא לוקח את המכשיר קשר? אין לענות שיסרף העולם, שלחו אותך לשליחות. יש אנשים שעברו את המכשיר קשר, איזה מכשיר קשר יש לנו? פרשת שבוע, הוא קשר טעם לאות על ידיך, קשר טעם, מכשיר קשר, הוא קשר, אופו, הלו, בוס, קנדוס, איי, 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 אוקיי. תעשה מה שאומרים לך, שברת את מכשיר הקשר שלך, ננתקה את מוסרותינו, שמת את התפילין בצד, שמת את השבת בצד, שמת את הערת משפחה בצד, שמת את הקדושה בצד, הצבת לך טלוויזיה בבית שלך, שזה המרכז הבית שלך, אינטרנט, מה עשית? שכחת למה נשלחת, בן אדם. שכחת למה נשלחת, שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממני בא למות. אל תשכח אח שלי, לא יליזו מעיניך שמות הקודש, יוד קי וו קי, תראה את הקדוש ברוך הוא מולך. בכל מקום שאתה נמצא, תראה שהשם נמצא שם. כך אומר הבבא סאלי, וכאשר תעשה את זה, בחיים שלך לא תחטא. כי אתה יודע שנמצא מול השם, תמיד אני מול השם. השם רואה אותי פה, השם רואה אותי שם. ככה בבא סאלי חי. בבא סאלי לא דרש דרשות, הוא אמר דברים שהוא היה עושה. גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאתה עושה מצוות, כל מצווה שופכת עליך עוד רוח של חן ותחנונים. כל לימוד תורה, הילד תאהבים ויעלת חן, מעלה חן על לומדיה. אתה רואה גדולי עולם, אתה מסתכל על הפנים שלהם, אתה נדבק. פנים של מרן הרב עובדיה, פנים של גדולי עולם, אתה מסתכל... אתה נשאב לשם, אתה אומר, בואי נה, מה זה הדבר הזה? להבדיל אלף אלפי הבדלות, אתה רואה בן אדם שלא שומר, אתה רואה הפרצוף שלו, כבוי, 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 חושך, ענן וערפה. וזה היה פרעה הרשע, כבוי כולו. לא אכפת לו מאף אחד, חוץ מעצמו הוא לא רואה אף אחד. הוא לא רואה כלום. בצדו שיסרף העולם. אתם תדע כי עבדה מצרים? שתובד מצרים, אני אשאר חי, שימותו כולם, ימותו הקנאים, אני פה. מה אכפת לי? רבותיי, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא מביא למצרים מכת חושך.
חושך? אתם חיים בחושך? אתם, כל הראש שלכם חושך? אתם אנשים חשוכים, הם קוראים לעצמם נאורים ואנחנו החשוכים, כביכול עם ישראל זה עם חשוך. ישראל זה אור לגויים. כי נר מצווה ותורה אור. מי נושא את הלפיד? לא את הלפיד הזה. מי נושא את הלפיד? זה שמאיר, לא שזה שעושה חושך. יש לפיד שעושה חושך, זה פלא, אני לא יודע איך זה יכול להיות, זה שתי הפכים, לפיד, חושך. משהו פלא, לא יודע. היה צריך לקרוא לקרוא לו פחם יותר, אני חושב. לפיד, בסדר. מי נושא את הלפיד? עושים היום מרוץ הלפיד. חברים, אנחנו במרוץ הלפיד. אנחנו מחזיקים את השלהבת הגדולה. ונושאים אותם ממעמד הר סיני, אותו תור, הר בועש באש עד לב השמיים, וסוחבים את האש הזאת עד הגואל. מה זה? אומרים לנו שאנחנו חושך? אנחנו האור. אדם שיש לו חן ומאיר, הוא זוהר. אני חושך, אנחנו אור. זמרי רוק, זמרי פופ, זמרי פופקורן, זמרי במבה. תעזוב, זה החיים שלנו, זה תכליתו של יהודי. עוקב אחרי כל השטויות של העולם, כל הסדרות וכל הבלבולי מוח. מי עומד שם מאחורי המסך, אח שלי? ספר לי. איזה סוג של אנשים עומדים מאחורי המיקרופון ברדיו, בטלוויזיה? איזה אנשים טובים, בעלי ערכים, בעלי רק שמיים, בעלי בן אדם לחברו? איש את ראהו חיים בלאו, תראו מה קורה בתוך המערכת כביכול של הגבוהה של עם ישראל. נבחרי ציבור, תסתכלו, אחד רוצה לנשוך לשני את הראש. תסתכלו איזה עליהום עושים על נתניהו, הם רוצים את הראש שלו. הם רוצים כלש, תדעו לכם, בן אדם שתרם למדינה את החיים שלו. בן אדם שקידם את המדינה בכלכלה, במה שאתם רוצים. זה בכל בוודאי מעט השם יתברך, אבל הוא שליח. מה? שכחתם הכל? רבותיי, תדעו לכם, אדם רשע שנמצא במערכת של רשעים, זה רק עניין של זמן עד שצולים אותו על אש. עד שתולים אותו, רוצים את הראש שלו. שם אז רבותיי, זה אדם לאדם זאב. אתם ראיתם פעם את הצבוע? כל הזמן הוא צוחק כמחרבת הזה. הוא מה שנקרא רוקד על אדם. צבוע הוא רשע, הוא אכזר. אריה הוא אצילי. אריה לא יאכל בהמה באמצע שהיא חיה. הוא בא קודם כל וברך על השחיטה ומוריד לכף אחת עשרה זהב מלאה כתורת למפרקת. הוא יודע בדיוק איפה להנחית, פעם וטרף זרוע. הוא מחכה ותראה אותו אוכל לאט לאט, תראה את הצבוע, באמצע שהיא הולכת הוא לוקח רגל, אוכל עבר מן החיים, מה חייס בו, זה לוקח לה את הרגל, זה לוקח לה עוד רגל, הוא לוקח לה את הראש. רבותיי, עדת מרעים, הקיפוני כלבים, עדת מרעים כארי ידיי ורגליי. מטורף! מה זה הדבר הזה? אתם לא מתביישים? זה חבר שלכם, זה ראש הממשלה, זה אדם מכובד. אוקיי, תסתפקו בזה שאם באמת אתם חותרים לאמת, תגידו את האמת רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, באמת כולם שמה אפופי חוק, מה, הוא בגד בחוק. תגיד לו את האמת, למישהו שמעניין את החוק? תגיד לו, יגיד את האמת, למישהו באמת מעניין חוק? לא, מצאנו עליך קלף, מצידי שהקלף הזה יהיה אפילו שקר. תיק 2,000, 3,000, 5,000, 7,000, 8,000, תיק מיליון, תיק 2 מיליון, לא יודע. לא שאני עכשיו בא, אני חבר של נתניהו, אין לי איתו כלום, לא אכלתי אותו במסטינג ביחד. אבל אני יודע דבר אחד, רבותיי, אם יש היום במדינה מישהו שבאמת אולי יש לו איזה קו והוא יכול באמת ללכת בקו ישר, זה היחידים בין כל הלא נורמלים שנמצאים שם. לא רואה שם אחד שיכול להחליף אותו. אתם יכולים להצביע לי שם מישהו שיכול להנהיג את המדינה פה? מי שמנהיג את המדינה זה רק הקדוש ברוך הוא. אבל תסתכל על הבן אדם, הוא עשה דברים טובים, לפחות תעריכו אותו, לפחות תיתנו לו איזה גב. כלום רבותיי, כולם עם הציפורניים חשופות. והכי מצחיק זה גם מתוך המפלגה שלו. זה לא רק תגיד איזה שמאלנים, כולם פתאום רוצים קרב על הכתר. תגיד, אתם לא מתביישים? מה זה? רבותיי, תדעו לכם, כשאין תורה, רק אין יראת אלוהים במקום הזה, והרגוני. והרגוני. ותדעו לכם, על כבוד אנשים הורגים. רק מה, הם לא יכולים להרוג, כי יש חוק, ואלמלא מוראה של ברכות ישתרעו חיים בלאו, אז דרך החוק, שהחוק הוא צחוק, אפשר לקחת בן אדם מלמעלה ולהעליל עליו עלילות, ולזרוק אותו מלמעלה ועד למטה. בסדר. אז לזה אתם קוראים נאורים? מנוערים מכל טוב. זה לא נאורים, זה מנוערים. רבותיי, אנשים איכותיים, אנשים טובים, זה לא אנשים שמחפשים לדרוך על השני. זה אנשים שיודעים להעריך טוב, להכיר טובה למי שעשה אותה. מחפשים לבדוק מי אמר שזה נכון, בודקים נכון. באיזה חקירות מעמידים אותו, את אשתו. אני לא יודע על בקבוק בוסם, על... תגיד לי, אתם ליצנים.
אתם יודעים ש, ש... איך קוראים לו לראש של כחול לבן? איך קוראים לו? גנץ, גנץ. מיסטר גנץ, יש לו תיקים על מיליונים, מיליארדים, לא יודע כמה, סיפרו. סגרו את התיק שלו. למה? נתניה אומר, למה סגרו את התיק שלו? למה? חוסר עניין לציבור. מי מחליק איזה עניין יש לציבור ומי לא? אנחנו. אני אחליט מה יש עניין, מה אין עניין. תגיד, איזה לא, על מה אנחנו מדברים? זה לא מעניין אותנו יותר מדי. אני רק רוצה, רבותיי, תראו את החושך מול האור האמיתי. אור התורה. רבי עקיבא איגר, עליו השלום. תשמעו מה זה. תשמעו מה זה אור של תורה. תשמעו, רק בעולם שאין בו תורה, כל אחד מנסה להבליט את עצמו, וזה יהיה על חשבון השני והשלישי, וזה לא מעניין, אני אקבור את כולם למען עצמי. איך אמר לי פעם מישהו? אמרתי לו, תשמע, בן אדם, אסור לגנוב. מה אתה? לא, הרב, היום אתה לא גונב, אתה לא חי, אומר לי. שמעתם? אתה לא חי. איזה צ'יזבטי, איזה סיסמאות. אמרתי לו, אסור. אמר לי, הרב, אותי לימדו. אם לא תדרוש, תידרש. אם לא תנשך, תנשך. אני יודע איפה זה בא כל המאמרים האלה? זה פרקי אבות? זה פרקי עבר, ארבע אבות נזיקין. מאיפה הבאתם את כל השטויות האלה? מאיפה המאמרים המטומטמים האלה? מאיפה הבלבולי מוח האלה? מאיפה הרעל והשטנה הזאת, אחד כנגד השני? מה זה? ממתי באמת יש אמת בדברים הללו שמי שמזיק לשני ירוויח? רבותיי, ידעו לכם, מי שגונב יפסיד! אולי עכשיו הוא מרוויח, מי שלוקח הריבית יתרסק בסוף, זה הבטחה של התורה. זה הבטחה של התורה, היום כל ילד בן 13 יש לו 14 שקל נהיה לי מלווה בריבית. מה זה? תגיד לי, אתה רציני? אתה יודע מה זה? ומטה ידו עמך, אומרים חזל, מה זה מטה ידו עמך? נכסיו מתמוטטין, כל מי שמלווה בריבית נכסיו מתמוטטין. הוא יעלה ועד שתראה אותו כמו מגדל קלפים הכל קורס. הוא יפסיד את הכל, זה מאחיזת עיניים. אנשים חושבים שאפשר לעשות מה ש... נכון, אפשר לעשות מה שרוצים, אבל יש לזה מחיר. גם פרוע עשה מה שרצה, הוא שילם בסוף את הבין ואת הכינין. חילעו אותו. הוא שחרר. יש דרך אחת. דרך של תורה, תסתכלו רבי עקיבא איגר, כמו שסיפרתי לכם. אחד מענקי הרוח של עם ישראל. גאון עצום. מי שמכיר גיליון השס בגמרא, יודע ששאלה של רבי עקיבא איגר זה ללכת לצום 40 יום ו-40 לילה, אולי יתנו לך תשובה מהשמיים. אין, זה מוחות שלא נתפסים. לא נתפסים. עד סיפרתי לכם, פעם היה איזה, היה אחד, קראו לו רבי חי טייב. היה גאון עולם. גאון עולם. הוא היה חי בג'רבה, בתוניס. והוא הגיע ל... הוא היה ככה צדיק יסוד עולם, בתלמיד חכם עצום, המוח שלו היה מפחיד. קדוש עליון. והוא היה, אתם יודעים, הולך עם בגדים ככה לא יפים. הוא היה עני. אז יום אחד הוא הגיע לזה, רבנים ישבו, ועידה של רבנים ישבו ודיברו דברי תורה. אתם יודעים, בזמנם היו יושבים ככה על הרצפה, כזה, כזה רמפה כזו, כזה, כמו מצטבק כזאת, וזה עם שטיח, והרבנים יושבים. רבנים יושבים, והוא בא, נכנס ביניהם ככה, ישב, והרגליים שלו מלאות טיט ובוץ, וכולם ככה מגועצים, מתוקתקים, והרגליים שלו עם הבוץ פתאום נוגעים בזה, והוא זז, והוא עושה ככה, והוא עושה ככה. כאילו בראש שלהם הם אומרים, מי זה פה בא ישב? למה מי? הוא חושב את עצמו, הוא תלמיד חכם. אבל לא דיברו. היה שם רב אחד, תלמיד חכם גדול גדול, שהיה כביכול גדול מכולם, והיה נותן דברי תורה. דברים עמוקים. הוא מדבר, רב חבטאי, יושב ככה, עיניים שלו עצומות, ומקשיב לו. והם מסתכלים עליו, הוא יושב פה, זה, יש לו ריח של ערק, בגדים שלו ככה, והוא יושב עם עיניים סגורות, מה הוא בא פה לישון? רבותיי, הוא מדבר, פתאום הרב עושה לו, חילה מכבודו, יש קושייה על כבודו מהרמב״ם, תחות מלאכים, פרק ד' הלכה י' א', נגד מה שאתה אומר. ההוא קיבל חררה. כולם נעלמו דום. מה הוא יגידו? הרב הזה חושב, עכשיו זה פדיחה, כל הרבנים פה. עושה ככה, אומר, חילה, אשר יצא, צריך שירותים. יצא החוצה, מרים עיניים למעלה, מרים עוד של עולב. מה יהיה, אני מתבייש. הגיע אליהו הנביא, נתנו את התשובה. תראו לעצמכם איזה רב, אליהו הנביא בא אצלו. הוא חוזר, יושב. כן, רבותיי, התשובה לשאלה היא כך וכך. רבי חי טייב עושה לו. כן, ממשיך הלאה. עוד 5 דקות. חילה, יש קושייה על מה שאתה אומר, רשב"א מפורש. ההוא, מה יהיה זה, מאיפה הביאו אותו זה? פחד אימים, חשבל אותו כל רגע. חילה, חייב לצאת, יוצא החוצה. כבודו של עולם, מה יהיה? נהיה, הוא נביא בו, נתת תשובה. פעם שלישית, 10 דקות עובר. חילה מכבודו.
יש כמה גאונים שכתבו הפוך למה שאתה אומר. חילה. תשובה. חילה. צא החוצה, אליהו הנביא, תן לו תשובה. עובר, אומר, חייטה, יפה. אחרי 10 דקות הוא בא שואל עוד שאלה. הוא בא לקום, רב חייטה בית טוב, תופס אותו, אומר לו, אל תצא, תשובה הזאת גם אליהו הנביא לא יודע. לאן אתה הולך? אין! אליהו הנביא לא יודע את התשובה של השאלה הזאת. לאן אתה הולך? אז תבינו, רבותיי, אנשים נראים לך ככה, אתה לא יודע מי הם בכלל. מי הם האנשים האלה? מי האנשים האלה בכלל? יהודי איך היה נראה? היום בבוקר דיברתי דווקא עם החברות שלי הרב רפאל, אז הוא סיפר לי ש... לא זוכר מי זה סיפר לו. מי זה סיפר את הסיפור הזה? הרב זמיר כהן כמדומני. סיפר להם שהם טיילו בירושלים והם הגיעו לבעיה חושך, אתם יודעים, והם רואים איזה בית חשוך מרחוק והם מתקרבים לבית, הם רואים נר דלוק. הם נכנסים, מתקרבים לבית ושומעים מישהו לומד בניגון, בניגון, איזה ניגון, פלא. נכנסים בפנים, רואים יהודי עיוור, יושב ולומד משניות בעל פה, כל השס בעל פה. ומנגן, אתם יודעים, תימנים, מנגינה של תימנים. וואו! הם שושבים, הוא לא מרגיש אפילו שהם שם, הוא עיוור. והוא משנן, שומעים משנה אחרי משנה, מסכת הרב. יושבים ונהנים, פתאום אומרים לו, חילה, מי יתר? תגיד, אתה עיוור מלידה? או שאחר כך נהיית עיוור ואתה זוכר משניות מאז שהיית לפני שהיית עיוור? אומר לו, מלידה. אז איך תדע את כל המשניות הללו? רבותיי, תקשיבו טוב. בואו תקבלו צמרמורת איך נראה יהודי. הוא אומר להם, מה אתם חושבים? מה אתם חושבים לכם, שהרחוב של פעם היה כמו היום? אני? אני? בתור ילד, אבא שלי היה אומר לי, תשמע, אתה עיוור? נלך עם החלבן, תעזור לו. הוא אומר שהייתי הולך בדרך עם החלבן, החלבן בדרך היה אומר משניות בעל פה, הייתי שומע את מה שהוא אמר, הייתי חוזר הביתה, אומר את כל מה שהוא אמר בעל פה. אחרי הצהריים, הייתי עובד עם זה שמוכר נפט, הוא היה אומר משניות בעל פה, הייתי חוזר הביתה, אומר את מה שהוא אמר. אבל תשמעו איזה אנשים עובדים היו פעם. אומר, מזה שמעתי, מזה שמעתי, את כל השעס, אבל לא ידעתי מה מסודר. אבא שלי סידר לי, מה שייך לסדר מועד, סדר נשים, סדר נזיקים, סידר לי אותם, והכל מסודר לי בראש, ועכשיו אני יודע את כל השעס בעל פה. זה יהודים שהיו חלבנים, סנדלרים, חנוך איננו כי לקח אותו אלוהים. אומרים חזל, מה זה חנוך איננו כי לקח אותו אלוהים? חנוך היה מייחד יחודים, תופר מנעלים והוא מייחד יחודים. שמעתם? הוא עושה נעליים, אבל איפה המוח שלו? הוא בכלל לא פה. היום הוא תופר נעליים וחושב על בחורות. כן, גם הוא מייחד יחודים. הוא עובר לסור יחוד כל יום. יחוד פה, יחוד שם, מלא יחודים. מה זה? זה? זה העולם שהכרנו? זה העולם שצריך לראות כך, תראה איזה כיף! עיוור! הוא עיוור באמת? רבותיי, לא חסר לו כלום בחיים, הוא טועם טעמה של תורה, יש מה שימלא את הרוחניות, את המילוי שלו, הוא לא מרגיש חסר. היום עיוור? בר מינה? מסכן, אין לו אינטרנט. מסכן, אין לו טלוויזיה. מסכן, בקיצור, יכול למות. לא, רבותיי, יש כאלה עיוורים שהיו פעם, כל התורה כולה בעל פה. אני הכרתי עיוורים יושבים בבית הכנסת, הכרתי כאלה. יושבים בבית הכנסת, העיוור יושב, הוא קורא בתורה ומתקן אותו בעל פה. תקן אותו. היו, יש חזנים, ביום כיפור, העיוור עולה, רבותיי, כל תפילות של כיפור, מתחילת היום, מהלילה, עד סוף הלילה, תדל שמע אותו. מתחילת עד סוף, הכל בעל פה. בבקשה, תגידו לי, מי יודע פה תפילה של כיפור אחת בעל פה? תגיד לי. יש מישהו? הכל. מההתחלה, עם מה שאתה רוצה, עם מה שעושים בהתחלה, שזה לך אלית שוקתי, ואם זה התרת נדרים שעושים, הכל הוא יודע בעל פה. מה זה? הם רצו את השם, אחים, הם רצו את השם. זה אנשים שמחוברים עם הנשמה שלהם, עם הטבור לשמיים. לאן אנחנו מחוברים היום? תגידו לי, זה לא כואב, תגידו את האמת, איזה עם אנחנו ולאן נהפכנו להיות כמו הגויים? עם עוד שתייה, עם עוד קשקוש, עם עוד ג'וינט. הרב, אני עם גרס. איך אמר לי פעם מישהו? פגשתי איזה אחד. גם שוגעים. שאנשים חושבים שברסלב זה ארגון לעשות מה בא לי. אני פוגש איזה אחד, חזר אצלי בתשובה. מה הוא אומר לי? חוצפה. חזר אצלי בתשובה, הגיע לי עם שיער עד פה. שנים היה אצלי. עם אחד מה הוא בא, אומר לי? הרב, אתה יודע שאתה שד יהודי. אז איך השד הזה יחזיר אותך בתשובה? אני לא יודע, אז אם אני שד, אתה בן של שד. כאילו, חצוף מעוצף, אז אני רואה אותו כולו משתול, ככה זרוק, אז אני אומר לו, מה?
אני הרב, אני בראש, קחתי כמה נפסים, השתבח שמו שבת ואי נפס, ברוך השם. אמר לו, תגיד לי, מה אתה רציני? מה, אתה דתי, מה? דתי? רבנו אמר, תעשה מילי דשטוטה ותהיה בשמחה. ככה הוא עושה לי. מה זה לי, רבנו יכל לרד למטה, נותן לך פיגום בתוך המוח. אתה בא בשם רבנו, מה אתה מבלבל את המוח? זה באמת מה שכתוב שם, זה הדרך. לא לאבד את הדרך, רבותיי. אתם אנשים מעשנים, שותים לשוחרה, משתגעים. זה הדרך של אבותינו, זה הדרך של התורה. תראה, בבא סאלי מוזג לאנשים, כוסות לא קורה להם כלום. הוא ידע לכבן חבנות בזה, אני יודע מה הוא עשה שם? פילי פלאות, לא נתפס. הקדוש ברוך הוא מביא למצרים מכת חושך. אתם חשוכים, אתם עם חשוך. אתם כל המוח שלכם בחושך, אתם טבועים בתוך עצמכם. כשאדם בחושך הוא רק את עצמו, לא רואה אף אחד, עצמו רק הוא רואה. זה אתם. מה עושה הקדוש ברוך הוא במכת חושך? המצרי לא רואה, והיהודי כמובן רואה, ולכל בני ישראל היה אור בכל משפותם. מה זה בכל משפותם? איפה שהוא נכנס? המצרי בחושך, שלושה ימים חושך ובשלושה ימים אחרים, וימש חושך. מה זה וימש? החושך נהיה ממשי. מה זה ממשי? לחושך נהיה עווה. שמעתם פעם על חושך עווה? בן אדם מתכופף, בא להתקומם, נשאר ככה. אתם יודעים מה זה נשאר ככה? אפשר לנסות בבית, לעשות ככה רק למשך חמש דקות, לראות איך זה. אז הוא מרגיש, לא תחשבו, הוא לא מת, הוא מרגיש, הכל לא טוב. איי, איי, שם שם. אחד התכופף, נשאר למטה. אחד שכב על הרצפה, נשאר שכב על הרצפה. אחרי דירים את היד, נשאר למעלה. לא משנה, עומד על הסולם, נשאר על הסולם. היהודי עובר, ורואה את המצרי. מונה, זה שירביץ לי, מוריד לו כף. הוא לא יכול לזוז. איי, מי זה? אני לא רואה. אתה לא צריך לראות. פום, אחד לראש, פום, אחד לבטן. פוצץ את זה, פוי, מה שומך? הרבצת עליה, פום, מוריד לו כפות, בעיתות, פצצות, מקלות, מה שאתה רוצה? שם לו סיגריה בפה, אמרו, תחנק. קיצור, רבותיי, כיף! הוא עובר לי את המצרים, פום, מוריד לה כף, מוריד לה כף. בוא נהייתי הולך ברחוב, כל אלה מורידים לי כפות. יהודי עובר, זה היה רשות ערבים. מי שעובר, מוריד לו כף. פום, פום, יש עשר, הוא רץ, טה-טה-טה-טה-טה-טה, מוריד להם פצצות. איזה כיף! וילדים רצים, מסתלבטים עליהם. רבותיי, מכת חושך זה היה גן עדן ליהודי. והיהודי נכנס לבית של המצרי. אתם יודעים איזה בתים? אתם יודעים איזה בתים יש לערבים, אה? זה הכל מפואר, זה מפותח, שתי דלתות מהרצפה עד התליקה, והכל מלא ג'לביות, מלא. זה מתאים לי, זה גם מתאים לי, וזה בכלל מתאים לי, זה מתאים לאשתי, תראה את הבגדים, תראה איזה עגילים, תראה איזה גורמטים, תראה איזה שרשרות, בעדנה. אבל עדיין, היום עושים שרשרת? זה לא שרשרת, זה קורה עקביש. אתה חושב ככה זה נקרא. אמא שלי עליה השלום, היה לה צמידים בגודל של פסי רכבת. זה היה שרשראות ככה, זה שרשרת שקושרית האופניים. היום, זה שרשרת. אם לאמא שלי היה כזה, תראו לכם מה במצרים. בטח הם מלכו, אני לא יודע מה. כאלה דברים, היהודי אומר, זה מתאים לי, אבל היהודי אומר, רגע, אבל זה גזל. אסור לקחת בלי רשות. אני אשאל את המצרי רשות והוא ייתן לי. אומר המדרש, ומה כתוב בפסוק? ואדוני נתן את חן העם בעיני מצרים. מה קרה? נגמרה מכת חושך. והיהודים, הקדוש ברוך הוא מצווה אותם. חבר'ה, יש מצוות עשה מדאורייתא לשאול כלי כסף וכלי זהב ממצרים ולנצל אותם. אתם יודעים, זו השאלה לזמן בלתי מוגבל. הם משאילים מפה ועד, ועד, עד בכלל. עד עד, עד יעד. היהודי בא למצרים ואומר לו, אתה יודע שאנחנו עוד מעט יוצאים ממצרים, אתה יודע, עוד מעט מכת בכורות, ופה הולך להיות בלגן אח שלי, ואתה יודע שמה שמשה רבנו אומר, כן, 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 וואלה, וואלה, וואלה. אמר לו, יהודי, תשמע, אני צריך כמה בגדים יפים לדרך, אתה יודע, אנחנו הולכים חוזרים, וואלה, אין לי. אמר לו, יהודי, איך אתה אומר לי שאין לך? בוא אני אראה לך איפה יש לך. איפה אתה יודע? אמר לו, במכת חושך, אתה עמדת ככה, אתה זוכר ככה? אני זוכר את התנועה שלך, ככה? אתה הורדת לי כפה! לא, לא, באמא של אחותי זה לא אני, זה מה פתאום? זה לא אני. פותח לו, אומר לו במכת חושך, אני הסתובבתי ופתחתי את הארון וראיתי מה יש לך. בוא תראה לי. הוא מראה לו את זה, והוא מראה לו, הוא אומר לו לפני זה איזה צבע, הוא אומר לו, הנה, זה ראיתי וזה. ואני רוצה את השעון הזה ואת הזה. הוא אומר לו, וואלה, יש לי שאלה אליך. הוא אומר לו, מה? אם ראית את כל זה, והיה חושך, וכולנו תקועים, למה לא לקחת? זה אסור לגנוב, אנחנו יהודים.
אנחנו לא מצרים, אנחנו יהודים. אומר המדרש, באותו רגע נהיה חן גדול למצרים על ישראל. יכלו לקחת ולא לקחו. כזה נאמן, יש לו מיגו. אומרים מה זה מיגו בגמרא? מתוך שיכלתי לגנוב לך ולא גנבתי, ואני אומר לך, תן לי, אני אחזיר לך. זה בטח שהוא יחזיר, לא? הוא יכל לקחת כאן כל הבית, היית בא, לא רואה כלום. היית רואה באמת חושך בעיניים. לא לקחתי. תביא לי. אומר לו המצרי, קח, רגע, קח גם את זה. קח גם את זה, רוקן את כל הארון. אתם חוזרים תוך שבוע, כן? זאת השם, עד השמיטה, עד היובל, נראה, נבדוק מה זה שבוע, כן? יש כל מיני שבועות. שבעה שבועות, תספור לך, מאחל לכם יש מקמה, הכל בסדר. אבותיי, וינצלו את מצרים, עשהו הכמצולה שאין בדגים, עשהו הכמצודה שאין בדגן. מפורקת מצרים, אין כלום. יהודים מהמיסו על החמורים שלהם, כל יהודי, 90 חמורים לובים. אתם יודעים מה זה חמור לובי? חמור לובי זה חמור בגודל של פרד, ענק. כל אחד לקח 90 כאלה, עמוסים. תארו לעצמכם כמה זה. הכל מלא זהב, כסף, אבנים טובות, מרגליות, שמלות. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר נא באוזני העם, ושאלה אישה מי שכנתה ומגרת ביתה כלי כסף, וכלי זהב ושמלות, וניצלתם את מצרים. למה? למה כתוב נא? אומרת אמרה, אין נא אלא לשון בקשה. הקדוש ברוך הוא כביכול מתחנן. מה אתה מתחנן? שם ישראל יקחו כסף? אומר כן. למה? שלא יאמר אותו צדיק. מי זה אותו צדיק? אברהם אבינו בן הבתרים, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? כי ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, ואחריכן יצאו ברכוש גדול, וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. אומר הרב קדוש ברוך הוא למשה, תראה מה הם יגידו, האבות יגידו לי, אברהם יגיד לי, ועבדום ועינו אותם קיים בהם, ורכוש גדול לא קיים בהם. אמר לו, תעשה לי טובה, תגיד להם שיקחו, תגיד להם שיקחו. ורבותיי, עם ישראל לקחו, עם שיעור חזוניש, כמו שצריך, שיש שיעור ברכה אחרונה לכולי עלמה, הם ילו וינצלו את מצרים. פה אתם רואים מה זה חן. שכשהקדוש ברוך הוא נותן חן, רבותיי, גם השונא שלך יאהב אותך. וזה מה שאומרים חז"ל. ברצות אדוני דרכי איש, גם אויביו ישלים איתו. אתה יודע מה הפירוש? אם השם רוצה את הדרכים שלך, אפילו האויב שלך ישלים איתך. מצרי שונא אותך, מטבע הדברים, כך. רגע, קח גם את זה. לא צריך, קח. שפכתי עליכם רוח חן ותחנונים. כולם צריכים להבין ולדעת, רבותיי, שכשאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו משלימים את עצמנו. אנחנו עושים שלמות הבריאה. הקדוש ברוך הוא כביכול ברא אדם לא מושלם, ומי שמשלים את האדם זה אנחנו עצמנו. כשהקדוש ברוך הוא אמר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, כביכול אמר לאדם, נעשה אדם, אני ואתה ביחד. אני אעשה לך צורה חיצונית, לא מושלם, ואתה תשלים את הבריאה שלך. אתה יודע איך תשלים אותה? על ידי שאתה תלמד תורה ותתחזק ביראת שמיים ובמידות, ושלמה הצורה. תראו, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, איך הוא ברא אותו? שלם או לא שלם? לא שלם. למה? הוא לא מעול, הוא נולד כשהוא ערל. מה, מתי השלמות? האבא בא ועושה ברית ומשלים את הבריאה. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, ויחלו, אל תקריא ויחולו אלא ויחלו. אני ואתה יחד, אתה שותף שלי ואני שותף שלך. אתה תעשה ברית, אתה נהיית שותף שלי. אני התחלתי את הבריאה ואתה השלמת אותה. איפה, איך זה נקרא? כל המצווה נקראת אלה, אין המצווה נקראת אלה על שם גומרה. מי השלים? אתה השלמת. אתה הגדול. אתם מבינים? כשהוא נתן לאדם מקום להתגדר בו. לכן אני אומר, וואי, התחלתי סיפור וברחתי לסיפור אחר ולא חזרתי אליו, אז אני לפחות אשלים אותו עכשיו ונסיים בזה. אני דיברתי על רבי עקיבא איגר. התחלתי וברחתי לרבי חייטאי ולא חזרתי לרבי עקיבא איגר. אני רק אספר לכם את זה בקיצור. רציתי להראות לכם מה זה גדולי עולם. איך ההבדל בין אנשים נאורים אמיתיים לאנשים חשוכים שרוצים לדרוס אחד את השני. בעקיבא איגר עליו שלנו היה גאון עצום. הוא הגיע לאיזו עיירה, וסיפרו להם שם על גדולתו של בעקיבא איגר. סיפרו להם עליו. בעקיבא איגר הגיע לשם, והיה שם בדיוק שבת חתן של איזה חתן, והחתן הזה אמרו שהוא תלמיד חכם גדול. יעקב איגר שמע אותו מדבר בליל שבת, ראה שהוא לא תלמיד חכם כזה גדול. תלמיד חכם גדול יחסית אליהם. הוא אומר, יש הוא סתם, ככה, אתם יודעים, רדוד כזה. איפה הוא ואיפה הוא? אמרו עקיבא איגר, חבוד הרב יגיד דברי תורה. אני לא יודע כלום. מה אתה לא יודע כלום? אמרו אותו עקיבא איגר, לא יודע. ביום השני, שבע ברכות. לא יודע. אמרו, תגיד לי, מה זה, הרי שהבאתם נעשה שועל? הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. נגמרו השבע ברכות, החתן הלך לעיר שלו,
עם המשפחה, עם כל הכבודה שהם הגיעו לאותה עיר, אמרו, אבא קיבה יגרנו, אולי בכל זאת, עלה דרש, כולם תעלפו. אמרו לו, הרב, תגידי, מה נהיה פה? איפה היית כל הימים האלה? אני אגיד לכם את האמת, היה פה חתן, אמרו שהוא תלמיד חכם. אם אני הייתי מדבר, היו רואים שהוא לא שווה כלום. מה, אני אשבור לך לחביב שלקח אותו בתור חתן את ההתלהבות שלו מהחתן שלו? אני אוריד לחתן את האוויר שלו? בשביל מה? אני בא לפה זמן קצר ואני הולך. למה שאני אעשה את זה? לכן שתקתי. עכשיו שהוא כבר לא פה ומזבו את האזור, אני יכול לדבר. עקיבא איגר הגיע פעם לאיזה עיר, הוא נתן דרשה. עלה רבי עקיבא איגר לתת דרשה בעיר, רב העיר נותן לו לדבר. ועקיבא איגר יושב, והרב, סליחה, רבי עקיבא איגר דיבר, והרב של הבית כנסת, הרב של העיר, הקשה קושי על רבי עקיבא איגר. ועקיבא איגר עצר, וואו, זה קושי חזקה מאוד. חילה. אני לא יודע, אין לי תשובה. ירד. הוא אמרו, פשש, בוא נה, רב שלנו, אללה, עקיבא איגר, עקיבא איגר, רב שלנו עשה ממנו, עקיבא, תראה את הרב שלנו. הגיע הביתה, הרב התארח אצל רב העיר. שואל אותו, רב העיר, תגיד לי, רבי עקיבא איגר, חילה מכבודו, נשאלתי שאלה, מה, אין לך כבודו תשובה? אומר לו, בטח שיש לי תשובה. שמע, ת-ת-ת-ת-ת-ת. זה כמעט התעלף. אז למה? למה לא ענית לי? אמר לו, תראה, אני בא לפה יומיים. אני הוריד את הערך של רב העיר בעיני התלמידים שלו. אני עושה שאני לא יודע, ואז הם אומרים שהרב שלהם גדול. אמר לו, ככה עשית? רבותיי, תקשיבו טוב, למחרת. זה היה ליל שבת. שבת בבוקר, תפילה, הרב דופק. אמר להם, חבר'ה, אתם זוכרים שאתמול בלילה בעקיבא איגר אמר לכם שהוא יודע את התשובה? הוא יודע את התשובה, רק הוא לא רצה להגיד בגלל כבודי. אז אני אגיד לכם מה התשובה שהוא ענה לי. אמר להם את התשובה וכולה. תסתכלו מה זה גדולי עולם. איזה... איפה המוח שלהם בנוי? זה לא יאומן כי סופר. זה מה שאני אומר, רבותיי, תראו דרכה של תורה. איזה עולם זה. כל דרכך נוגע אור. חן. זה החן האמיתי, רבותיי. לא להיות גאוותן, לדעת להודות על אמת, לדעת לוותר, לדעת אפילו להתכופף למען השני, בשביל שהוא יצליח. לדעת להודות על אמת, רבותיי, זו מתנת שמיים. פרעה לא ידע להודות על אמת, קיבל מכות רצח ובזבז את כל חייו. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יקבל על עצמו. ללכת בדרכי הבורא, תודה רבה. ללכת בדרכי התורה, בדרכי העירה. לבוא לשיעורי תורה, לחזק את האחרים, רבותיי. מלא יהודים שאינם מכירים את אביהם, את אבא שלהם. מלא בנות שלא מכירות את אבא שלהם, את התורה, את הצניעות, את יופיה של תורה. הכל מביאים להם בצורה עוינת ומאיימת. רבותיי, זו לא התורה שלנו, התורה שלנו דרכי הדרכנו, דרכי הדרכנו בכל נתיבותי השלום. כל אחד יראה לחזק, להביא אנשים לשיעור. רבותיי, כל יהודי שנמצא פה זה הצלת נפשות של ממש, דעו לכם. כל יהודי, הצלת נפשות של ממש. כל אחד מביא חבר, זה הצלת נפשות של ממש. כל אחד חייב לעשות את זה, לקחת את הטלפון, ולעשות אותו בקבוצה, ולשלוח לכולם, ולהתקשר לפני השיעור, ודאוג שאחרים יגיעו. רבותיי, זו העבודה שלנו. אין עבודה יותר גדולה בדור הזה. בעולם יעזרנו לדבר כבוד שמו, שנזכה בעזרת השם לגאולה שלמה. זכות בבסלי, רבנו ישראל בן איש, יגן עלינו ועל כל ישראל. אמן, כן, יהי רצון.
שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוק השבים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.